מה, מה התכלית של כל הדבר הזה? אין לי באמת תשובה על השאלה הזאת, אבל אני ככה בתהיות עם עצמי, כי אני בימים כאלו שאני צריכה ממש להגיע להחלטות חשובות, ואני ממש מרגישה שיש מקומות שאני מקפלת את עצמי, ואני כאילו מקטינה את העוצמות שלי בשביל להיכנס לאיזשהו תפקיד שאני צריכה לקחת בשביל כסף. ווואי, כל כך נמאס לי מזה, באמת. אני כל כך מרגישה שיש לי כל כך הרבה לתת, ואני לא יודעת איך לעשות את זה. אני יודעת איך לעשות את זה. אני יודעת איך לעשות את זה, ואני עושה את זה. ואני עושה את זה ממש ברגע הזה, כשאני מדברת, ותכף אני גם אעלה את זה ליוטיוב, ואז מי שיצטרך לשמוע אותי, ישמע אותי. וזה מה שאני עושה, זה מה שאני עושה. אני כאן בשביל להעביר את השיעורים שלי הלאה, בשביל שעוד נשים ואנשים יקבלו השראה ויבינו שעבודה תודעתית זה הדבר שהכי הכי נחוץ לעשות עכשיו, וזה דבר שכל אחת וכל אחד יכולים לעשות, ולא לוותר, לא לוותר, ולקחת אחריות על החיים. כל אחת לוקחת על עצמה, כל אחד לוקח על עצמו. ברגע שאנחנו נהיים מספיק בוגרים ומודעים, אנחנו יכולים לעשות כל כך הרבה שינויים בחיים שלנו. אני יודעת את זה, אני בעצמי עשיתי כל כך הרבה שינויים בזוגיות, בבית, בהורות. ההורות זה האמת פצע מאוד כואב. בדיוק נרשמתי לקונסטלציה שתהיה מחר ממש על זה, על אימהות. כן, יש לי שם פצע באימהות שאני חוויתי, באימהות שאני עכשיו, וכן, להיות אימא בכלל בעולם הזה, זה יכול להיות כל כך מתרגר וכל כך מתסכל, וכל כך גם יכול להיות כל כך ממלא, כל כך, והרגעים הקטנים האלו של הביחד, של הנחת, של השמחה, של המשחק, של השיחה, זה רגעים באמת שהם כל כך ממלאים אותי. ועכשיו אני ככה שולחת בקשה אל עצמי להתמקד ברגעים האלו, להתמקד בטוב, להתמקד במה שכן עושה לי טוב, במה שכן עושה להן טוב, להתמקד במה שאני כן מצליחה, במה שאני כן צולחת בדרך הכי הכי טובה ומיטיבה שאני יודעת ויכולה ומאמינה בה. אני אימא נפלאה, אני אימא אוהבת, אני אימא שכן תמיד יש לי מה עוד ללמוד, תמיד יש איך עוד להתקרב ולהיפתח ולהתגמש ולהתרכך. ותמיד יש עוד אהבה לתת. לירוני האהובה שאת, יש כל כך הרבה אהבה שנמצאת בך שאת נותנת, את לא רק רוצה, את נותנת אותה גם לבנות שלך. את כזאת מהממת, אני כל כך אוהבת אותך. וכמה שזה חשוב לתקשר את הרגשות, בעיקר עם הילדים, בעיקר עם הילדות, בעיקר עם עצמי, בעיקר לתקשר את מה שאני מרגישה ומה שאני רוצה. ולא להתפשר, ולדעת שהכי הכי טוב עוד לפניי, ואני הכי טובה שאני יכולה ויודעת.